בטוח ראיתם את התמונות מיום שישי, נכון? של ישראלים צובעים על הקניונים ונדחפים וצפיפות, ואפשר להאשים את הממשלה הזה שפתחו קצת קניונים, ואפשר להאשים את הקניונים הזה שהם לא עשו מספיק כמו הכללים, ואפשר להאשים את האנשים שהם רצו לחנויות. אבל האמת היא שמי שבאמת אשם פה זה דווקא המגזר הפרטי. הדבר הזה, המיליון אנשים שבבת אחת הולכים לקניון, קוראים לזה ביקוש כבוש. אנשים שרק מחכים להחליף את החולצה שהם קנו או לקנות נעליים לילד שהרגליים שלו גדלו. אם לאנשים האלה שביום שישי הלכו להתנפל על הקניונים, הייתה אפשרות לקנות את מה שזה לא יהיה באינטרנט, אפשרות טובה, חלק גדול מהם פשוט לא היה מגיע לקניון. איך אני יודע? קחו למשל את המקרה של אסף כהן. אסף כהן פרסם בפייסבוק את התלאות שלו עם קסטרו. הוא רצה לקנות בגדים לחורף. באתר של קסטרו היה כתוב 5 ימי עסקים. אז הוא הזמין. 5 ימי עסקים חלפו, הוא נכנס לאתר, הוא רואה שעכשיו כתוב 7 ימי עסקים. 7 ימי עסקים חלפו, הוא נכנס לאתר, הוא רואה שכתוב 10 ימי עסקים. בסופו של דבר, הבגדים שלו הגיעו אחרי 21 ימים. והוא כותב בעצמו, חלק גדול מהבגדים הלכתי לקנות במקום אחר, שירותי יותר. וזה ממש ממש לא המקרה היחיד, זה ממש לא קסטרו. כששיתפתי את הפוסט של אסף, קיבלתי 129 תגובות. אנשים סיפרו על עוד המון דוגמאות אחרות שזה לא עובד. אגב, כשפנינו לקסטרו לנסות להבין למה זה ככה, אז הדובר שלה, אמרני רהב, אמר לנו שזו תקופה יוצאת דופן, שיש עומס גדול, והם עושים כל מה שהם יכולים בשביל להתמודד עם הביקוש, ולכן עכשיו זמן ההספקה הוא 10 ימים. והאמת היא שזה סתם תירוצים, כי יש רשתות שיודעות לעשות את זה כמו שצריך. אני לא רוצה לעשות להם פרסומת, אבל אתם יודעים היטב על מי אני מדבר. בקיצור, מי שבתקופה הזו יצליח להבין את זה ולתת שירות לקוחות כמו שצריך וסטנדרט שירות חדש, כן, כמו באמריקה, יגלה שהוא לוקח נתח שוק ענק ופשוט משאיר אבק לאחרים. כל היתר, המשיכו למכור לנו תירוצים.